קהל נכבד, אני גאה ונרגשת להכריז על מיזם שיפוץ מגרש הכדורגל של השכונה. לא אמורים לגזור את הסרט בסוף השיפוץ. נכבד, העיקר שיהיה במגרש נורמלי. תגיד לו, המגרש הולך להיות כמו בעוגה כאילו? כן, הם הולכים לרצף פה הכל בבצק סוכר. בקרוב יוקם כאן מגרש חדיש, בטיחותי, איכותי ומפנק לרווחת ילדי השכונה, היקרים ללב של כולנו. וואלה, תדעו שזה מרגש. עשה לי טובה, אתה קונה את השקרים של הצבועה הזאת? לחיי השכונה, היהלום של מרקיס. איזה מלך האיתן הזה. מי היה חושב לבקש דבר כזה בכלל? לי לא ברור, טלפון אחד מהאיתן הביא אותה פתאום לפה. לי לא ברור, למה את מחזיקה רצועה? מה? ועכשיו, לעוגה! אוי, מה זה? מי שחרר את הכלב המתונף הזה? אני מצטערת. בוא, מקס, בוא. מקס, בוא. גברת שיינפלד, אפשר תמונה עם העוגה?